עורכת הדין בתיה כאן עד זור, שלום לך גברתי. שלום. בוקר טוב, שלום גם לך אלון, שם בדוי. שלום ברכה. אב יחידני לילדה, מיד נדבר איתך, כי אתה בעצם נתקל בבעיה קשה מאוד, אתה לא יכול לגייר את הילדה. אכן, אני לא יכול לגייר את הילדה, כיוון שהרב הראשי יוצא איסור על גיור לאב יחידני. הילדה נולדה בפונדקאות, נכון? אכן, הילדה נולדה בהורות יחידנית, שזה תהליך מאוד ארוך ומאוד סבוך, גם בהחלטה ללכת על זה, גם במכשולים הרבים שיש בדרך לשם, כולל סיכונים והוצאות כספיות, וכמובן, גם אחרי שיש לידה, אתה צריך להתמודד בחיים לבד. אז נשאלת השאלה, מה אומרים לך ברבנות? זה כי אתה אב? זה כי אתה יחידני? מה אומרים לך? בשלב הראשון בכלל לא אומרים לך. נותנים לך להגיע לדיון, להגיש את המסמכים, אומרים לך רוצים לעזור, שואלים לך כל מיני שאלות, חלקן לא רלוונטיות, כמה עלתה לך פונדקאות, הדירה שלך בבעלותך. אומרים, אנחנו רוצים לעזור, אתה הולך הביתה ולא מקבל תשובה, חודשים. אם אתה מתעקש כמוני, אתה מתחיל לשאול שאלות, אז באופן סלקטיבי לפעמים עונים לך, לפעמים לא. במקרה שלי גיליתי שיש מקרה נוסף שהגיע אחריי, והופנה ישר לערעור בבית הדין הגדול. כן. בשעה שאני במשך חצי שנה לא מקבל תשובה בכלל. גבירתי עורכת הדין, הפרוצדורה היא מה? למעשה אין, החוק היבש. למעשה אין פרוצדורה, למעשה אין מדיניות כשנתקלים באב יחידני. זה מה שקורה, זה מה שגילינו. מדובר על איזושהי הנחיה מאוד עמומה, שכנראה היא בכלל הנחיה שבעל פה, כאשר... ההלכה יודעת להתמודד אבל עם כל הסיטואציות בוודאי, של ההורות המודרנית? ההלכה מתמודדת, ההלכה אמורה להתמודד. ההלכה אמורה לחבק גרים, מדינת ישראל אמורה בוודאי כשמדובר בילדים שגדלים בישראל, שהזהות שלהם היא כך או כך יהודית של דוברי עברית. נשאל לזה ישעות, יש תקדימים לזה שאבות הביאו באיזשהו הליך ילדים והם גוירו? אז לפעמים כן ולפעמים לא. זה תלוי, תלוי בהקשר, אין מדיניות ברורה. כשבאנו וקצת חפרנו וביקשנו את ההנחיה, אז ההנחיה פעם אמרו שהיא כתובה, פעם אמרו שהיא לא כתובה. עכשיו אנחנו עומדים בזה שאנחנו מחכים לרב הראשי לישראל כדי שהוא יגבש הנחיות. אזרחי ישראל עכשיו עצרו הכל, כל מי שרוצה להתגייר לא יכול להתגייר כרגע אם הוא אב או, אב או אם יחידאית, יחידנים. וכמובן שכל זה נובע מאיזשהו חשש באמת, כמו שאמרת, כלפי המשפחות החדשות, שהם יציפו את אגף הגיור ויבקשו גיורים לילדיהם. כשאגב, אנחנו מדברים פה על הורים שהם יהודים, הורים ביולוגיים, הורים ביולוגיים יהודים שרוצים לגייר את ילדיהם שהם מגדלים במדינת ישראל, במקום שהמדינה תחבק אותם. אגב, גיור של ילדים, מיד אלון עוד דקה נגיע לך חזרה, אבל הגיור של ילדים הוא תהליך יחסית... אמור להיות תהליך מאוד פשוט. אמור להיות תהליך מאוד פשוט כשאחד מההורים הוא יהודי. אמור להיות בוודאי תהליך איזה הגיוני ובפרט. בטח שהילד גדל... בוא נגיד את זה ככה. אם מדובר בזוג הורים שלא הצליחו להביא ילד בישראל, שניהם יהודים, והם מביאים בעזרת תרומת ביצית ילד בחוץ לארץ, יהיה להם הרבה יותר קל לעבור את התהליך. נכון, זה ברור. לכן יש פה כמובן אפליה מאוד מאוד ברורה. כרגע גם אין מדיניות, זאת אחת הבעיות. וברגע שאין מדיניות אפשר לעשות מה שרוצים. טוב, אלון, בוא נחזור לך. מבחינה הלכתית יש פתרון וברור. עובדה שהרבנות גירה מקרה כזה, אחרי ערעור, שכתב את כל הנימוקים, למה לא רק שצריך דחוף לגייר. אבל כשאני באתי אחרי המקרה הזה, אמרו לי אסור, אחרי שבית הדין הגדול קבע, ההנחיה לא תקפה בכלל במקרה של פונדקאות. הילדה אז גם אם הייתה הנחיה, ואפילו נניח שהייתה הנחיה, ונניח שהייתה חוקית, למה אתה מזמין אותי לדיונים? למה אתה דורש ממני דרישות, לשלם אגרות, להביא המלצות, ללכת לדיונים, להגיש מסמכים, כולל מסמכים שלא נכתבו בשום נוהל, שלא נתבקש אף אחד לפניי? אתה מרגיש משפילים אותך בעצם? בוודאי. כמה עלתה לך פונדקאות? איך זה קשור? תסביר לי. בת כמה ילדה עכשיו? עבר כמעט חצי עשור. מאז שפתחתי את התיק. חצי עשור, חמש שנים אתה מנסה לגייר את הילדה. כן. חמש שנים. כן. ואתה כל הזמן... וגם אין משהו שנתבקשתי לעשות ולא עשיתי. יש המלצות רבנים, מונחות לפניהם, מסרבים לדון בהם. בית הדין הגדול מעכב את הערעור ללא מגבלת זמן, עד שתוכרע החלטה עקרונית עתידנית על משהו שכבר הם עשו, אין בעיה הלכתית.
אם הייתה בעיה הלכתית, איך עשו? שאתה שואל, למה מסתירים את המידע? למה וזה, מה עונים לך? קודם כל לא תמיד עונים. כדי לענות צריך לחטט רגליים, לפנות במכתבים, פניות חופש מידע, לא נענות, לערב את משרד המשפטים, לא לוותר. יש פה משהו מאוד חשוב. קודם כל המקרה הבודד הזה מצביע על מגמה. אני פה לא בשביל המקרה של הבת שלי, כמובן גם, אבל אני פה בשם אלפי ילדים בישראל, כי הבנתי שההתנהלות היא התנהלות של שוק. כמו שאני לא קיבלתי תשובה חודשים עד שהתעקשתי, יש אנשים שפשוט מתייאשים. אף אחד, בניגוד אליי, לא אסף את המסמכים שיכולים להוכיח בבגץ שיש פה אפליה, יש פה קשיחות מיותרת, יש פה מישהו איבד את הצפון ואת המצפון, ופשוט עושה מה שהוא יכול כי יש לו כוח מונופוליסטי. כן. ניסיתי גם את מבקר המדינה, גם את נציב התלונות על השופטים, לכולם יש אולי במקרה סמכות להגיד נו נו נו. היחיד שיכול לטפל בבעיה זה בגץ, ובשביל זה אני פה, ואני קורא לציבור, בי אקטיב, תיכנסו לפלטפורמה של בי אקטיב, ותמצאו את המאבק שם ותתמכו. אם תתמכו, תהיה עתירה, ונוכל לשים להתנהגות הזאת סוף, להשיג שקיפות וגיור הוגן לילדים ולהורים שחוו קשיים רבים, ושנים רבות כל הילדים. הדברים ברורים, ברשותך, אני רוצה לסכם את זה בפן המשפטי, איתך גברתי עורכת הדין. פנייה לבגץ בסופו של דבר זה... כן, אנחנו מאוד מקווים... זה מה שנשאר. אנחנו, אחרי שמצינו באמת את כל ההליכים מול הממסד הדתי, הממסד הרבני, אנחנו מאוד מקווים שבגץ יכפיף את הממסד הרבני, ובאמת יחייב אותו ללכת עם מדיניות ברורה, קודם כל לחשוף את המדיניות שלו, ללכת עם מדיניות ברורה שתהיה לטובת מדינת ישראל כמדינה יהודית, כי הרי בסופו של דבר... ועיקר לטובת הילדים. ולטובת הילדים, כמובן, לטובת אזרחי המדינה, אבל בסופו של דבר אנחנו צועקים על התבוללות, התבוללות, כשמדינת ישראל בפועל לא מעודדת גיורים. אוקיי, גברתי, תודה רבה. אלון, תודה גם לך שאספת את הסיפור הזה. תנסו לאתר ותודה רבה. כן, והנה התגובה שקיבלנו ממערך הגיור... כן, נמצא שהיחס למתגיירים במהלך כל ההליך הינו מכבד, בגירים כקטינים מטופלים ברגישות רבה תוך הבנת האתגרים התמונים במסלול הגיור. לגבי גיור קטינים, הדרישות כלפי אורח חיים של המשפחה מנוסחות על ידי הרבנות הראשית, מתוך הקפדה על גיור אחיד ותקף הלכתית.